מדוע חשוב להירשם גם באתר עמותת כמוך? כל מגדיל את קבוצת המזדהים. לגידול במספר החברים יש אפקט של עדר חיובי, והוא גורם משפיע על הצטרפות של אחרים. לאלה שתורמים במסגרות אחרות, בוודאי שאין קושי להירשם לעמותה ולסייע בהגברת מימוש מטרותיה. בין היתר, ממליצה כמוך גם על ביצוע פעילויות במסגרת עמותות אחרות. ההרשמה פחות מחצי דקה. לעמותת כמוך אין משאבים כספיים. סייעו לנו בבקשה בהפצת העמותה בקרב חבריכם. כמוך.org זה האתר. שבוע מקסים, שתהיה שנה טובה ומוצלחת, מלאת נתינה וקבלה. דוד.